ויאבק כמו איש. מי היה זה האיש? אומרים חז"ל, זה היה שרו של עשיו. מה זה שרו של עשיו? המלאך של עשיו. מובא ברש"י על פסוק פרק למד ב' פסוק כ"ה. אז מה כתוב איש? אחד משמות המלאכים זה איש. רמב"ם, הלכות יסודי התורה, פרק ב', אני חושב, 10 מדרגות של מלאכים, הכי נמוך, אישים. ולמה נקראים אישים? כי הם שמדברים עם האנשים. הם המלאכים שדרכן מופיעה הנבואה. מה זה שרו של עשיו? כל עם יש לו מלאך. אפשר לקרוא לזה מלאכים. אפשר לקרוא לזה בספר דניאל שרים. אפשר לקרוא לזה נשמה של העם. כמו שיש נשמה ליחיד, יש נשמה לאומה, יש נשמה למין האנושי, יש נשמה לכל ההוויה, יש נשמה לדומם, צומע, חי, מדבר, חיות אלוקית. אפשר לקרוא לזה פנים, מילים מודרניות, פסיכולוגיה של המין, גניוס לאומי. אז זה לא היה ממש, ודאי זה היה ממש, אבל יש מחלוקת בין הרמב״ם והרמב״ן ועוד ראשונים. האם מלאך זה בעיניים הרגילות, רואים, או מלאך זה במחזה נבואי? שתי מדרגות של מחזה נבואי. שתי מדרגות, שני סוגי מדרגות. רמב״ם מורה נבוכים א' ממה, ב' ממה. חלום לילה, חזון יום. חזון והקיץ. כל מה שכתוב, אם יהיה נביא אחרי השם, בחלום אדבר בו, ומראה אליו את ודה. נגיד לפי הרמב״ם, כל זה היה בחלום. מקשה הרמב״ן, אם כל זה היה בחלום, איך כאב לו בבוקר? כאב לו בחלום או כאב לו ממש? כאב לו ממש. מתרץ רבי יצחק אברבנאל, לפעמים אדם חולם חלום קשה, עצום, ובבוקר הוא מתעורר עם דברים מהחלום. אבל אם זה מלאך, איך אכל? איך רואים? כשאל הרמב"ן, היד השם תקצר להלביש למלאך לבוש של אדם? אבל זה לא משנה לעניינים.
אם הוא ראה בעיניו ולחם בידיו, או שזה היה בחלום. הרי זה חלום נבואי, זה חלום אמת, זה חלום אלוקי. מה אין נפקא מינה? אין נפקא. נמצאנו למילים שיש לנו מאבק עצום עם עשיו. אבל בי שמבחינה צבאית, פוליטית, הערבים הם מאיימים עלינו, וצאצאי עשיו הם חברים. הלא הוא עשיו, הוא אדום, הוא עמלק, הוא המן, הוא רומי, הוא הנצרות, הוא המערב, הם החברים שלנו. לא נכון. הם יותר מסוכנים לאין ערוך. אגב, הערבים לוחמים נגדנו עם נשק, שמי נוהמים מוכר להם? עשיו. הם לא יודעים לייצר אקדח. הכל זה נשק מערבי. אז שלא יספרו סיפורים. איראן, חימוש, גם מערבי. ובהיסטוריה, ודאי, ערבים עשו לנו הרבה צרות. בני ישמעאל רצחו הרבה יהודים, אבל לעומת מה שרצחו הנוצרים והמערב והנאצים והרוסים, זה לא מגיע לעשירית, אולי לא למאית. הם האויב שלנו. האויב. בה' הידיעה. עם ישמעאל אפשר להסתדר. הם טיפשים, לא רוצים להסתדר. בסוף יחדלו מיות טיפשים, נסתדר איתם. אבל המערב, עשיו, אדום, זה סיפור אחר. הוזרנו מראש. לאום, מלאום, יאמץ. כלומר, הרי את תדעי לך מראש שככה זה יהיה. שני לאומים ימייך יפרדו, ולאום מלאום יאמץ. אומרים חז"ל, אם אומרים לך, מסכת מגילה דף עמוד ב', חרבה קיסרי. קיסרי זה בירת רומא פה. זה השם, קיסרי. קיסרי. חרבו קיסרי בירושלים, אל תאמין לו, זה לא יכול להיות. או ישבו קיסרי בירושלים, אל תאמין לו. חרבה קיסרי ונבנתה ירושלים, או וישבה ירושלים, או חרבה ירושלים וישבה קיסרי, תאמין לו. שנאמר, המלאה החריבה. אם זו מלאה זו חריבה, אם זו חריבה זה מלאה. אין אפשרות להסתדר. אין. לאום מלאום יאמץ. אחר כך המלאק. מלחמה לשם במלאק מדור דור. כי יד על כסיה. כס. לא כיסא. יא. לא יתכבב כי. אומרים חזל. כל זמן שיש המלאק, לא השם מלא ולא הכיסא
לא, לא, השם שלם ולא הכיסא שלם. זו מלחמה לנצח. המלחמה הזו. מלחמה בלי פשרה. אי אפשר. האיש אומר ליעקב אבינו, שלחני, כי עלה השחר. כלומר, הוא מודה שהוא נוצח. עלה השחר. כל הלילה של הגלות נלחמים, ובבוקר עלות השחר מנצחים. נפגעים. וירא כי לא יכול לו. ויגע בכף ירחו, ותקע כף ירח יעקב באפקו עמו. הוא לא יכול לו. אבל נזק מסוים כן. אבל הוא לא יצליח. הוא אומר שלחני, כי עלה השחר. למי אומר שלחני? למי שתופס אותך. תן לי ללכת. הוא אומר, לא אשלחך, כי אם ברכתני. אתה חייב לברך אותי. אתה חייב להיכנע. הודה לי על הברכות שברכני אבי, שעשיו מערר עליהן. כלומר, יעקב אבינו לא מוותר. אתה חייב להיכנע ולהודות על הברכות. או אנחנו, או המלך, ראשית גויים עמלק, השפיץ של הגויים עמלק. זו מלחמת חורמה, מהכל על הכל. שכמובן, מי שינצח אותה בסוף, משיח. ועלו משיח הר ציון, משפוט את הר עשיו, והייתה לשם המלוכה. והיה השם מלך על כל הארץ, והם אמרו, היה השם אחד, אלא המלחמה הנוראה הזאת היא מתחלקת לשני חלקים, אבל היא מלחמה. העולם הזה זה מלחמה. יש מלחמה בינינו ובין עשיו. יש גם מלחמה באדם בפנים, בין היעקב שבו לבין העשיו שבו. כל אחד יש לו יעקב בפנים, עשיו בפנים. יש לו, לא יודע מה, עם ישראל בפנים, יש לו עמלק בפנים. יש אנשים מדברים. ערב רב, יש אנשים, ערב רב, ערב רב, ערב רב. כל מי שלא מוצא חן ביניהם, ערב רב. אחד אמר לרבו הרב, כן, יש טוענים שיש ערב רב. יכול להיות. הם טוענים שיש גם רבנים מערב רב. יכול להיות. הם טוענים שגם הרב הוא מערב רב. מה? כך הם טוענים? זה לא יכול להיות. אם כך הם טוענים, הם מערב רב. הגרא, אבן שלמה, י' א', מי זה ערב רב? אלה שעושים מחלוקות. לכן זה מתאים. מי שאומר על השני שהוא ערב רב, הוא ערב רב. אבל ערב רב זה ניצוצות מגולגלים. יש ניצוצות של ערב רב שמגולגלות, מגולגלים בכל הנשמות של כולנו. כולנו יש בפנים ניצוצות ערב רב. ניצוצות עשיו. ויגע בכף ירחו. הצליח להכניס, לפגוע. ואגב, גם בתוך עשיו,
יש ניצוצות יעקב. יעקב אוחז בכביסה. אוחז. זאת אומרת, יש משהו של יעקב ועשיו. לכן לעתיד לבוא, עשיו יעשה תשובה, איגרת של הרב קוק, מביא מקורות, רזיים, שראשו של עשיו, הוא קבור במערת המכפלה, כלומר החלק העליון של עשיו, יש לו מקום עם האבות, ובסוף גם עשיו יעשה תשובה, כמו שכתוב בגמרא, מגילת דבר, שעתידים בתי כנסיות ובתי כרכסאות ובתי, לא זוכר מה, כרכסאות. תיאטראות שבהם להפך לבתי מדרשות ולבתי כנסיות. אני מזמין את ההוספיס. זה שזה יהפך לבית מדרש. אמרתי מראש, כן? זה יש לנו, זה פה יהיה קרוב, בית מדרש, פנימייה, או נעשה ישירות גשר, אילי, יהיה נפלא. בשביל הנכדים של הנכדים, אבל שמרתי, כן? זה שלנו. יהיה לנו פה הרבה. הקיצור, כי יש משהו של יעקב ועשיו. אבל יש גם משהו של עשיו שחדר. ומכאן אנחנו מגיעים לנקודת המאבק. זה מאבק פוליטי, צבאי, כלכלי, ארגוני, או זה מאבק רוחני, פנימי. תשובה, שניהם. הנה, אחר כך התכונן למלחמה, נגד עשיו. דורון, מלחמה ותפילה. ממשי, מלחמה. יבוא למחנה אחד ויקאו, ומחנה הנותר יפלטה. סוגריים. כשהיטלר עלה לשלטון, שואל את החפץ חיים, מה יהיה, מה יהיה, מה יהיה? הוא אמר, אנחנו בהרבה מקומות, יבוא היטלר על המחנה אחד ויקאו, והיה המחנה הנותר לפליטה. זו תשובה נוראה. שאלה בית. ואיפה יהיה המחנה לפליטה? אמר זה בהפטרה. ובציון תהיה פליטה. וכן היה. שפה בציון הנאצים לא הגיעו. נחסמו. דיברנו על זה כמה פעמים. אם כן, זה מאבק מעשי, צבאי, ארגוני, פרקטי, וזה מאבק רוחני, פנימי. למה דווקא עכשיו הוא נפגש עם המלאך של עשיו? למה עכשיו? הרי מזמן נאמר לרבקה אמנו, לא מלאום יאמץ. כי עכשיו זה לפני המאבק המעשי. לפני המאבק המעשי, יש מאבק רוחני. מחלוקת. מה מנהיג את ההיסטוריה? העובדות או הרעיונות? יש אומרים, העובדות. העובדות בשטח, צריך לקבוע עובדות בשטח. זה נקרא מטריאליזם היסטורי. אנגלס, מרקס. יש אומרים, לא. המחשבות, הרעיונות, האידאלים, הם קובעים את ההיסטוריה. זה הגל. אנגלס, הגל. לא כמובן, כולם מודים שיש גם רעיונות. העובדות מולידות רעיונות. כולם מסכימים שיש עובדות. כן, האידאות מולידות עובדות. אנחנו אידאליזם, היסטורי. מהלך האידאות של הרב קוק. איך אידאות מעצבות את ההיסטוריה האנושית, את ההיסטוריה הישראלית וכו'. מאבק עמונה. שלושה אופנים. או בבית משפט, או בממשלה,
פוליטיקה, או דת הקהל. בבית משפט לא הלך. ממשלה קצת הלך. חצי, רבע, שלוש רבע, לא יודע. דת הקהל. דת הקהל זה אידאות. זה שלושה אופנים. אבל אני לא יכול לפעול בבית משפט. אז תפעל בפוליטיקה. אני לא יכול לפעול בפוליטיקה. תפעל על דת הקהל. אני לא יודע לפעול על דת הקהל. חשב בבית. אז מה אני אומר, אולי לא יעשה שום דבר? נכון? לא תעשה שום דבר. מה, כל דבר אתה עושה? אתה מציל חילול שבת בכל המדינה? אתה מציל את אכילת טרפות בכל המדינה? אתה מציל את השחיתות של הריסת המשפחה בכל המדינה? אתה מציל שמיליונים של ילדים לומדים חינוך של כפירה בכל המדינה? לא. למה? זה לא חשוב? זה, מה אני יכול לעשות? גם פה מה אתה יכול לעשות? שב בשקט. אבל אני יכול לעשות איזה משהו, כזית משהו. אחד הוא במדבר. איי, איי. תוספתן, אפנדיצית. יש פה רופא מנתח? לא. אין מה לעשות. אני סנדלר. אני יודע לחתוך אור. תגיד, אתה מטורף? אז מה? אז לא לעשות כלום. אז לשבת בשקט ולהשלים עם המציאות. שב, אל תעשה. שב, שב, שב. לא כל דבר יודעים לפתור. מה שלא יודעים לפתור, אל תקלקל. אחד, תאונה, רכב, פיוט, זה, זרק אותו על הכביש, שוכב. אל תיגע, אל תיגע. אתה יכול לגרום נזק. אתה תזיז לו את הגב, עצמות, אתה יכול לגרום נזק. שם, שם עליו שמיכה, תעודד אותו. חכה שיבוא רופא, שיבוא איש מדע, או איך קוראים לזה באמצע? חובש, יש עוד פרמדיק. הם יודעים לטפל. אתה לא יודע לטפל. אל תיגע, אל תיגע. אבי הרפואה המודרנית, פרימו, זה בלטינית, נון פקארי. קודם, לא לגרום נזק לחולה. אל תגרום נזק. לא יודע מה לעשות. אז אל תעשה. מה, כל דבר אתה יודע לעשות? זה טוב לדעת שיש אדם שכל דבר הוא יודע לעשות. ממנה אותו ראש ממשלה יותר חשוב ממשה רבי. הקיצור, המאבק הרוחני הוא העיקר. ומצטרפים המאבקים האחרים. ולכן, עכשיו, לפני הפגישה עם עשיו בפועל, יש הפגישה עם המלך. כפול, גם המלך. כתוב כי אמחה את זכר המלך, תמחה את זכר המלך. זוהר, מי מוחה? אנחנו מוחים? או ריבונו שלא מוחה? תשובה, אנחנו מוחים למטה, הקדוש ברוך הוא מוחה למעלה. כמובן, גם מה שהקדוש ברוך הוא מוחה למעלה, זה על ידינו, ומתוכנו, מאבק רוחני. מאבק כפול. ולכן שרית עם אלוהים ועם אנשים בתוכן. שרית עם אנשים, עשיו, בפועל, ועם אלוהים. אלוהים, מלאך. אפשר לקרוא לזה מלאך, אפשר לקרוא לזה אלוהים. עשרה שמות, יש לה מלאכים, אחד מהם זה אלוהים. וברן יחד קוראים, בוקר, ויריעו כל בני האלוהים. הקדוש ברוך הוא אלוהי האלוהים. המלאכים נקראים אלוהים. כאילו נקראים אישים, אתה יודע להילחם נגד האלוהים, כלומר נגד המלאכים, נגד השרים, נגד הגניוס של עשיו ועם אנשים. המלחמה הרוחנית היא הרבה יותר קשה ומסוכנת.
מהמלחמה המעשית. זה סיכון גשמי, זה סיכון רוחני. גדול המחטיאו מן אורגו. אורגו, בסדר, עולם הבא. מחטיאו, עבוד. יש משהו מסוכן במלחמה הרוחנית. מלחמה הרוחנית. אפשר להתחפש לידיד. ואתה לא יודע שזה אויב. למשל, אתאיזם, יש מטריאליסטים, אין אלוהים, יש רק חומר. כופר, אבל הכל ברור. שפינוזה, ודאי יש אלוהים. אלוהים הוא הכל. זה כפירה, מה קורה שאלוהים הוא הכל? אלוהים הוא לא הכל. אלוהים הוא לפני הכל. שורש הכל. מקור הכל. הוא אדון עולם אשר מהלך בטרם כל. יצר נברא. להתנסה בחפצו, כל. וכי ככלות הכל. לבדי יום נוח נורא. הוא לא הכל. פנתאיזם. הפן זה הכל. תאיזם האל. הכל הוא, האל, האל הוא הכל. לא נכון? זה כפירה. אבל זה לא נראה כפירה. עוד סוג של כפירה. אמר נבל בליבו אין אלוהים. בליבו. בפה הוא אומר אלוהים. בליבו אין אלוהים. מי זה? ברכות, י"ב, עמוד ב, למטה, הנצרות. רש"י, מינים. למה? אומר רש"י, הנוצרים, מדרש טעות ואליל. דרוש מוטעה על החומש עם פירוש אלילי של החומש. הם מצטטים את החומש על הבוקר ועד הערב, וכל התנ"ך. אבל זה פירוש אלילי של כפירה. אז אתה לא שם לב. זה מוסתר. זה אויב מוסתר. וירוץ עשיו לקראתו ויחבקהו, ויפול על סברו וישקהו. איזה חמוד. על וישקהו יש נקודות. טופ, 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 טופ. כלומר, כל פעם שעשיו מנשק אותנו, תשים על זה נקודות. זה לא... זה פטנט. אז המאבק הרוחני הוא גם מאבק חבוי. שהכפירה והרישות והתומה מתחפשים לדברים טובים. הצילני נא מיד אחי, מיד עשיו. איך יש לו אח אחר רזרבי? תגיד מיד אחי. תגיד מיד עשיו. לא. הוא גם אחי. הוא עשיו, בעל המלחמה, והוא אחי, מתחפש לאחי. אחי שאינו נוהג, מיד אחי שאינו נוהג עמי כעת, אלא כעשיו הרשע. הוא מתחפש לאח, הוא לא אח. זה הרוחני, המאבק הרוחני. יותר מסוכן. השם לי בעוזריי ואני ירא בשונאיי. השם
לגבי העוזרים שלי, בבקשה, תהיה איתי. לגבי הסונים אני אסתדר לבד. הבעיה זה העוזרים. האירופאים. לא הצליחו לחסל מדינת ישראל. זה מעצבן. זה מעצבן. לא הצליחו. עשו כל מה שיכלו. ולא הצליחו. עשו כל מה שיכלו למנוע הקמת המדינה. כמה האנגלים מסרו את הנפש למנוע הקמת המדינה? ולא הצליחו. אז אומרים, טוב, אפשר להחריב את המדינה, ולא מצליחים. זה מעצבן אותם. אז מה נעשה? אנחנו נמלא מדינת ישראל בתרבות אירופאית, ויפסיקו ככה להיות יהודים. משקיעים מיליונים בשביל לחדור במוסדות החינוך ובכל מקום. ייחוד אירופאי ועוד גופים מכירים חדשה לישראל. מה אתם רוצים איתנו? אנחנו רוצים להפיץ אורה. רוצים להפיץ אורה. יש לכם בשבילכם, תלכו לאפריקה. שם יש אנשים באמת מסכנים וסובלים. אנחנו נסתדר בלעדיכם. אנחנו מודים לכם מאוד על התורה. תרדו מאיתנו. אבל יש אנשים אוהבים כסף. זה מחלה. אוהבים כסף. נותנים כסף, נותנים מלגות. המורים צריכים לעבור השתלמויות כאלה. גם המורים בישיבות תיכוניות, ואתה גם לא יכול להיות מנהל בתואר שני, בתואר שני, לא יכול להיות זה. חודרים. כמו תמנון והכלכות החוד, בכל מקום. מלא, מלא, מלא. הם אחים, הם חברים, נותנים כסף. אמר איל דיסקין, תרומה, הרבה דולרים, בשביל בית היתומות, הביאו לו. בעילום שם, אמר, נשים בצד. בזמן מה תרומה שנייה? נשים בצד. תרומה שלישית, לאלוהי ישו הנוצרי. חשדתי מזה. קחו את כל מטבעות הזהב, תשימו בשירותים, תוריד את הסלה. כסף נוצרי. מנסים לחדור בתוך הרווחה מלא מלא. אחי, חברים שלנו. אז השם לי ועוזריי. תעשי לי טובה, ריבונו של עולם, עם העוזרים האלה. אני אראה בסוניי. הסונים אין לי בעיות. אני יודע לטפל. הבעיה זה העוזרים. היצר הרע מתחפש. הזכרנו פה. הנחש שבא לדבר עם חווה. אמנו, אדם הראשון. הנחש, אומרים חז"ל, היה נחש גדול, גמל. נחש בגובה גמל, כמו אנקונדה. טוב. ועל הנחש היה רוכב, על הגמל היה רוכב. מי שדיבר אל אדם הראשון, זה הרוכב, זה לא הנחש. נחש לא מדבר. ראיתם כבר נחש מדבר? לא. זה הרוכב. הגמל ורוחבו. והרוחב הוא שדיבר. אז למה כתוב כל פעם הנחש, הנחש, הנחש? כי אי אפשר לרכוב בלי רוב, בלי גמל. אי אפשר להגיע בלי גמל. זה רחוק. רואים את הגמל. מורה נבוכים. הרוחב זה היצר הרע. הגמל זה הדמיון. היצר הרע הוא לא יכול לנצח אותך, אלא בעזרת הדמיון. זה בסדר. זה לא חבר עבירה. מי אמר זה עבירה? יש רבנים מתירים. אם הם לא מתירים, בגלל שלא מכירים את המציאות,
הם חבדים גדולים, גדולים. הם לא מציאותיים. לא, לא, זה בסדר, בסדר. בכלל, אדם צריך, מה, מה, לא, צריך להיות עצמאי. צריך לחשוב. לא להיות כנוע. צריך להיות כאלוהים, אתם תהיו כאלוהים. מה לדבר בלי הדמיון, אומר הרמב״ם, מורה נבוכים, היצרה, לא יכול לעשות אחר כלום. אבל כתוב בסוף המדרש, בקדוש ברוך הוא, צוחק על הגמל ורוחו. גם אני רוצה לצחוק. יש לך איזה תדרוך צחוקים? כן, יש לי. ספר הצחוק הגדול על היצר הרע. לא ראיתם אף פעם? זה פה. חומש. מה אתה עושה בחיים? לומד ספר הצחוק הגדול על היצר הרע. סוף סוף עזבת את הישיבה, התחלת ללמוד. אומנות. טוב. חזל אומרים, מחלוקת, חזל. האיש הזה, המלאך הזה, איך הוא היה דומה? מחלוקת. דומה לליסטים, מסרת חולין צד י', דומה לתלמיד חכם. איך יכול להיות? זה בכלל לא אותו לבוש. ליסטים, יש לו כזה אקדח פה, אקדח פה, אקדח בכובע, יש לו כיסוי על העין אחת, מבט על אחסוני, רואים יד, מזהים. אני חכם, איזה זקן, ומקבט, ומעיל. איך אפשר לטעות? תשובה, הוא גם ליסטים, והוא מחופש לתלמיד חכם. הוא ליסטים. נלחם, זה הצד המעשי. לוחם, בנשק וכו'. אבל הוא מחופש לתלמיד חכם. הוא מדבר, דברי מוסר, דברי פילוסופיה, דברי דת. דברים מאוד מעניינים, כל מיני ספרים, אז ספרים עם דברים יפים, ודאי דברים יפים, גם דברים יפים, גם דברים לא יפים. מותר לקרוא ספרי פילוסופיה, זה מלא כפירה, אבל חכמים אמרו שאפלטון הוא קרוב לשבילי האמונה, אמרו חכמי יוון, הרב קוק אומר אפלטון, הוא קרוב לשבילי האמונה. אבל זה עוד לא שבילי האמונה, אפלטון. קרוב. מהר"ל, תפארת ישראל, פרק ט"ו, הוכחה שיש תורה מן השמיים. אולי לא צריך תורה מן השמיים. יש לנו שכל, נבין לבד. ראה גדול הפילוסופי, שבכל ההיסטוריה, אפלטון, איזה שטויות הוא כתב. ניסויים קבוצתיים. בתוך אותו מקצוע. כל הנגרים עם נגריות. כל האורחי דין או זה. מטורף לגמרי. יוצא שילד יווני, לפי הדגם של אפלטון, הוא לא יודע מי אבא שלו. כל גבר הוא צריך ספק דורייתא, כיבוד אביהם, לכבד אותו. כי אולי זה אביו. תחמיר. מטורף לגמרי. וגם אפשר להתחתן איש עם איש. או אישה עם אישה. נשמות יורדות לעולם, מתפצלות. יש נשמה מתפצלת איש-אישה, איש-איש, אישה-אישה. אם אתה מנשמה מתפצלת כפול, אתה מתרתן עם בחורה. אם אתה נשמה זה, תרפן עם בחורה. וזה משוג הרגמרי, מטורף, מגיל. זה גדול הפילוסופי מכל ההיסטוריה. מתחפש לתלמיד חכם. הוא אומר גם דברים טובים. בוודאי הוא אומר גם דברים טובים. זה הסכנה שהוא אומר גם דברים טובים. אז הכל עובר.
כי הוא אומר דברים טובים. יש דברים טובים שהוא אומר. מה שטוב זה טוב. רמב״ם קבל את האמת ממי שאמרה. הוא מתכוון לא לאפלטון, אלא לאריסטו. אריסטו אמר דברים יפים. אבל הוא גם אמר דברים לא יפים. אין השגחה אלוקית, אין תורה מן השמיים, אין ניסים. נו, וזה על וזה. כופר אחד גדול. לא. בינוני. כופר גדול, אפיקורוס. אין אלוהים, אין כלום. אריסטו, יש טוב, יש רע. מה שהוא אמר דברים טובים, אי אפשר לומר זה לא טוב. פיתגורס, אמר משפט פיתגורס. זה משפט נחמד מאוד, משפט פיתגורס. אבל הוא גם אמר בשטויות. פיתגורס אמר ש... שכחתי לך כאן את זה. צמח שיש לו שלושה עלים והוא מביא מזל. טילטן. טילטן שלוש, טילטן ארבע. מטורף. נרדף. רצו להרוג אותו. רדף, נרדף, הגיע לשדה טילטן, אסור להיכנס. אסור לדרוך טילטן. הרגו אותו. טילטן, ויריג ויבוא. טילטן דוחה פיקוח נפש. מטורף. זאת אומרת, שטויות. אגב, התלמיד שלו, שהגיע למשפט פיתגורס, יודעים מה עשו לו? הרגו אותו. כי זה סתר את ההרמוניה המתמטית שלו. טוב, תראו איך אדם מאוהב במתמטיקה. שמי שאומר דבר מתמטי לא טועה, מורגים אותו. מתמטיקה דוחה פיקוח נפש. אבל אז לא נשתמש במשפט פיתגורס. מה זה לא נשתמש? אבל זה נכון. אבל מי זה ישיבה הוא למד. הוא לא למד אף ישיבה, והוא אמר שטויות. אבל משפט פיתגורס נכון, מה אפשר לעשות? אקבל את האמת, ומי שאמר, נעזור לי. מחופש לתמיד חכם. זה מסוכן. זה שיא המסוכן. כן? לא, כי הוא... אצלו הוא מצופה מבית ומחוץ בכופר. אין אלוהים, אין נשמה, אין עולם הבא. גמרנו, כולו כפירה. לכן הוא איך אומרים? הכותב הנגדי, אפיקורוס. אז מה אתה מציע? החומש תה. תהנה מן היום, קרפה דיים. תהנה מן היום. אכול ושתה, אכול ושתה. כי מחר תמות. זה מפחיד למות. לא, זה לא מפחיד למות. למה? כי כשאתה חי, אתה לא מת. וכשאתה לא מת, כשאתה מת, אתה לא. אתה לא. אז למה, אז אין לך מה... אתה לא צריך לפחד מן המוות, שמיים ואת מגיע, אתה לא. יש לו זמן פנוי להסביר דברים. בקיצור, אבל, הרמב"ם מורה נבוכים אומר, אני אדבר על אריסטו, אפלטון, על האפיקור, אני בא לדבר איתו, מה זה, הוא לא מאמין בשם. אם כן, שרית עם אלוהים, עם אנשים. מיד אחי, מיד עשיו. נדמה תלמיד רחם, נדמה ליסטים. השם לי בעוזריי, אני אראה בשונאי. לא יקרא שמך יעקב, ישראל. ישראל, שרית עם אלוהים. יעקב, עם אנשים.
השאלה. ויוותר יעקב לבדו. למה הוא נותר לבדו? ככה עושים? חייל, אל תצא לבד בלי ליווי. תזמין רכבת, אם אתה צריך להגיע לאיזשהו מקום, אל תלך לבד. מה הוא הלך לבד? בלי ליווי. שתי שיטות במדרש. פקים קטנים. שכחו פקים קטנים. מה זה למה, מה זה שווה פקים קטנים? אבל תשרי, פקים קטנים. נכון? מצורה. בית של מצורה, זה מטמא את הכלים. הכהן אומר, להוציא את הכלים מן הבית. חבל על הכסף. אסור לבזבז. אסור לבזבז, ספר החינוך, ואל תשחית, גרגיר חרדה. צריך לכבד כל דבר בעולם. גם דבר כזה. לא מבזבז. אתה גמרת לאכול? אל תשאיר. יש ישיבות, משאירים אוכל. בצלח, לא ישיבה זה. למה לקחת הרבה? מה שלקחת בצלח, את תאכל. לא לוקחים בשביל זה בצלח. יעקב אבינו, אתה לי לחם לאכול ובגד ללבוש. ודאי לחם לאכול ובגד ללבוש. מה, לחם ללבוש ובגד לאכול? אלא יש אנשים, הם קונים לחם, לא לאכול, זורקים לחם. אז מה קנית? למה לקחת? בגד זה לא ללבוש, זה לשים בארון. הארון מלא בגדים. לחוץ, לחוץ. רוצים לקחת בגד אחד, כולם באים. מתוך כלל ישראליות כולם באים. זה לא בגד ללבוש, זה בגד לשמור בארון. למה אתה צריך כל כך הרבה בגדים? לחם, מה שצריך כדי לאכול, בגד כדי ללבוש. פקים קטנים. אבל מה זה קשור לעשיו, מה זה קשור? כל ההלכה היא מלאה פקים קטנים. ציצית, מה זה? סיבוב. פה חוט אחד נקרא. בתוך הסיבובים, פסול. אמנה, אמנה. כן, כן. חוץ אחד. זבוב אחד. אפשר לאכול. אבל זה קטן. אז למה זה קטן? אין קטן, לא קטן. הכל חשוב. יש מצוות קטנות. גם הגוף הוא קטן. גם החיידק זה קטן. מה, אדוני הרופא, אני חולה? מה יש לך חיידק? מה הגודל של חיידק? מיליונית, מיליונית, מילימטר. קטן. אבל הקטן הזה יכול להרוג בן אדם. הקטן. אז התורה, היא עוסקת גם בדברים קטנים. פקים קטנים, פח קטן, חתום בחותמו של הכהן הגדול. כהן גדול, פח קטן. המצוות, יש מצוות קטנות. אורות התורה, פרק ד' אולי, כמו שאומרים, מה גדלו מעשיך, רואים כוכבים וכזה, גלקציות, וזה כוכבים בגודל 10 מיליון קילומטר. גלקציות, 10 מיליארד, 100 מיליארד גלקציות יש. 100 מיליארד גלקציות. כשבכל גלקציה 100 מיליארד כוכבים.
מה גדול מסך השם? וזה אטום. קטן. אבל גם זה מופלא. אומר הרב קוק, מה קטנו מסך השם? רבן, לוחד מסקאי, סוכה, קו. רבו, קו חט, למד. דבר גדול ודבר קטן. דבר גדול מעשה מרכבה, דבר קטן, קטן. הוויות, הוויה ורבה. מעשה מרכבה, איך הקדוש ברוך הוא, רוכב על העולמים, סודות עליונים של אמונה. צריך טלסקופ. הוויות, הוויה ורבה, צריך מיקרוסקופ. הוויה ורבה, יש להם כזה קופסה מפלסטי עם מבריגים קטנים. מבריגים פה כוחו. אבא היא אומר לו, כוחו. לא, נה, כוחו כסף. מה קטנו מעשיך השם? מה צמר קבע, מה גדלו מעשיך השם? מה זה? מה קטנו מעשיך השם? זה ההצלה. הפחים הקטנים הם ההצלה מפני עשיו. אז זה מדרש אחד. מדרש שני, למה הוא הלך לבדו? שנאמר, ונשגב השם לבדו. כלומר, לעתיד לבוא, יהיה רק ריבונו של עולם, לא יהיו דברים אחרים. הכל יהיה בטל ומבוטל, כל מה שלא קשור לעבודת השם, יהיה הבל. יהיה רק דבר אחד, עבודת השם, ונשגב השם לבדו ביום ההוא. כל המעשים, כל המחשבות, כל הרגשות, כל החוכמות, הכל יהיה מדובק בריבונו שלנו. אבל זה עוד לא היום. זה עוד לא היום אצלנו, אצל יעקב אבינו. זה כבר עכשיו היום. זה כבר עכשיו. יעקב אבינו הוא כבר עכשיו במדרגת ונשגב השם לבד. ולכן הוא פרש מן המחנות. הם עוד לא בדרגה הזאת. הם אנשים טובים וקדושים וזה. הם עוד לא בדרגת. ויוותר יעקב לבדו ונשגב השם לבדו. ולכן הוא הלך להיות לבד. וזה הניצחון על עשיו. עשיו, מחשבות, פילוסופיות, כל מיני דברים. אבל המחשבות שלנו, זה לילה, לילה, לילה. מכל המחשבות שלהם, מכל הפילוסופי, מכל הפלטונים, כמו שאומר רבי נחמן, במחשה אחת, יש יותר חוכמה מכל הפילוסופים. לא יודע אם הוא אמר מחשה, או מהרמשיק, או משהו. לא משנה. לילה, לילה, לילה. סודות, עליונים. אומר הגרא, איפה שמסתיימת קבלת, איפה שמסתיימת הפילוסופיה, מתחילה קבלת הרמק, הקבלה. איפה שמסתיימת קבלת הרמק, מתחילה קבלת האריזה. וזה זה לילה, זה לילה. זה הצלה. סתירה בין שני הפירושים. ונשגב השם לבדו. פקים או פחים קטנים. לא. בזכות הנשגב השם לבדו עסוקים בפחים הקטנים. הנבואה היא לא בדרגת משה רבינו. ולכן היא לא עוסקת בפחים קטנים. היא עוסקת בפחים גדולים. אהבת חסד, לא לחטוא, אוי גוי חותם, כבד אבון, זרע מאיר, זרע מרעים, בנים משחיתים, וכולו וכולו. דברים גדולים, כלליים, הנבואה, פחים גדולים. התורה, גם פחים גדולים, גם פחים קטנים. זה לא, לא גם. לא גם ונשגב השם לבדו, וגם פחים קטנים. בגלל ונשגב השם לבדו, אז נתפשט על הפחים הקטנים.
זה הניצחון. ניצחון, קרקע אוויר. אוויר עליון וקרקע. מצוות. מצוות פשוטות. מצוות יום יום, רגע רגע. מה מברכים על זה? הגויים, זה יצבן אותם, יצבן אותם. איך מקדחים בשירותים? לא ביד ימין, ביד שמאל. ולא באצבע. האמצעי, כי שמים תפילין, ולא, ולא. ולא בדברים קטנים כאלה. להוציא אותם מן הכלים. אתם רק יודעים לדבר דברים יפים. זה המאבק. על הפקים הקטנים, פחים קטנים, לא יודע אם אומרים פחים או פקים. פחים קטנים. ועל נשגב השם לבדו, לילה לילה מכל, מכל המחשבות של הכי עליונים שבהם. זה מאבק מדור לדור. עכשיו, כבר התחיל לעלות השחר. עכשיו, מתחילים כבר לנצח. אבל, הדרך עוד ארוכה. ונגיע לסוף.